הג'ודו הישראלי, הרבה יותר מספורט. אני מאוד נהנית ממה שאני עושה, ואני חושבת שזה המקום הראשון שהוביל אותי בעצם להגיע להישג הזה, להיות אלופת עולם. אני אוהבת להיות יצירתית, תרגיל חדש, התקפה חדשה. אם אני עושה ביום אחד משהו שלא עשיתי אף פעם, זה עשה לי את השבוע. התחושה הזאת היא בסוף של יום תחרות מוצלח, איזושהי מין תחושה פנימית כזאת של עשיתי את זה, שבסופו של יום הצלחת להתעלות. איזושהי תחושת מסוגלות שזה הדבר שבעיניי הוא הכי מדהים בענף הזה. אני מאוד אוהב ג'ודו בהגדרה שלו, יש בו משהו מאוד מדהים. תחשוב, אני אמור עכשיו להיאבק עם מישהו במשקל שלי, שיודע מה אני עושה, ואני עדיין צריך לזרוק אותו. יש פה סוג של שחמט כזה, איך אני גובר עליו, אני עושה את ההטיה הנכונה, אני נכנס בטיימינג הנכון. מאוד אוהב את הפילוסופיה שמאחורי. אני זוכר ב-1988, 4 שנים לפני, באולימפיאדת סיאול, שלא היה אפילו נציג בג'ודו הישראלי. ואבא, שהיה מאמן נבחרת, שזה משה פונטי, יושב ראש איגוד הג'ודו היום, תופס אותי ככה בשיחה, ואומר לי, עוד 4 שנים אתה הולך להביא מדליה אולימפית. כאילו, אני סך הכל מדליסט באליפות ישראל, והוא כבר מדבר איתי על מדליה באולימפיאדה. חשבו שאני משוגע, לא האמינו פשוט. אמרו 2000 שנה לא הייתה מדליה אולימפית, למה שתהיה עכשיו? אבל אני האמנתי מאוד בעצמי, גם האמנתי בספורטאי שלי, אורן סמאג'ה, שלקחתי אותו כפרויקט מגיל 18, והחלטתי שזה הבחור שהביא מדליה אולימפית במדינת ישראל, בגיל 22, וזכינו במדליה אולימפית, 92. ומאז אני רוצה להגיד שזה היסטוריה. קודם כל יש פה מסורת של הישגים, שאני חושב שהיא בסופו של דבר מאוד משפיעה על ההתפתחות של הענף. אני חולמת על מדליה אולימפית. זה החלום, זאת המטרה. אתה לאט לאט שואף גבוה יותר, והצלחתי להשיג את זה, אבל אתה יודע, יש עוד הרבה שאיפות בדרך, אני מקווה שגם אותם אני אצליח. הספורטאים כמו יאיר ארד ואורן סמאג'ה, רצו להבין לספורטאים האחרים שזה אפשרי וניתן לעשות את זה. אם אתה תבדוק את ההישגים של מדינת ישראל עם הגודל שלה, עם הכמות ספורטאים שעוסקים בג'ודו, זה משהו פנומנלי, ההישגים שהגענו אליהם. הג'ודו הישראלי הרבה יותר מספורט.